Вадим Кипод. ודים כיפור. גנה חלה. הוא שכב במיטה ואמר לעצמו, כמה עצוב לי. לקומרד שלי אסור מבקרת אותי. אני חלה. אני שכב לבד במיטה. אין לי קומרד. רק חמורים על הפיג'מה שלי בלעת. אבל אי אפשר לדבר איתם. כמה עצוב לי. פתאום שמע רשרוש בחלון. הוא הסתכל וראה כדור עם קוצים, וראש קטן מציץ מלפנים. בוא אליי, דווי! אמר לו גנה בשמחה. הכדור נכנס לחדר והתקרב אל המיטה. גנה הושיט לו את היד דרך סורגי המיטה. הכדור עם הקוצים התקרב לאט לאט. הוא הושיט את ראשו הקטן, חייך ונגע בידו של גנה. מי אתה קומרד? שאל גנה. אני קיפוד, אמר הכדור עם הקוצים. ואיך קוראים לך? קוראים לי ודים קיפוד. ולי קוראים גנה. אני חולה. אל תתקרב אליי יותר מדי. אבל מותר לך להישאר בחדר. נהיה חברים, טוב יות פה יומת. טוב, אמר ודים קיפוד. גם אני חיפשתי חבר טק. גם לי היה עצוב לבד, טק. גנה שמח מאוד ונענה את סורגי המיטה. אבל ודים קיפוד נבעל והתקפל כמו כדור. אי אפשר היה לראות לא את הראש שלו ולא את הרגליים שלו. ודים, צעק גדי. מה קרה לך? איפה ראש שלך? איפה רגליים יודפו יומת? ודים. אני מפחד, לחש ודים מתוך הכדור. שמעתי רעש. אבל אתה מצחיק נורא, אמר גנה. תראה, אתה רק כדור עם קוצים, בלי ראש ובלי רגליים, אתה נורא מצחיק. לאט לאט התיישר ודים קיפוד והוציא את הראש שלו ואת הרגליים. אני אמר גנה. למה נבהלת כל כך? טוב, אמר ודים קיפוד בכעס. ואתה חושב, אתה לא מצחיק? תראה שערות שלך, עומדות כמו קוצים שלי יודפו יומת. תנסה להתקפל כמו כדור, נראה אותך טק. גנה התגלגל במיטה וניסה להתקפל כמו ודים קיפוד. ניסה וכמובן שלא הצליח. ודים קיפוד עמד על רגליו וצחק. טק. שניהם שמחו מאוד. ואז גנה אמר לודים קיפוד, אנחנו קומרד טובים, לשנינו יש הרבה טקים על הראש. אתה יודע מה שיש לי? מה יש לך? שאל ודים. וודקה, אמר גנה. אני אוהב וודקה, אמר ודים, והתקרב אל המיטה. נו בוא, קח וודקה, אמר גנה. הוא שתה חצי בקבוק וזרק את החצי השני לודים, וכך שתו הרבה מאוד וודקה ביחד, עד שהתעייפו. ודים פתח את פיו הקטן ופייק. פיף, מה זה ריח זה ודים? יודפו יומת. אני רוצה לישון, אבל אין לי מיטה. אני מרשה לך לישון בקופסה של הוודקה שלי, אמר גנה לחבר שלו. אבל אני אהיה רעב בלילה, אמר ודים. גנה שם לו את כל הטקים שנשארו בקופסה, ושניהם שכבו לישון. יופי כשחברים ישנים ביחד באותו חדר. בבוקר קם גנה, ואוי ובוי, ודים קיפוד התגלגל במיטה בקופסה, בלילה בקופסה, וכל הטקים נתקעו בקוצים שלו. ודים כמעט בכה, אוי ובוי, גנה ראה שעצוב לו מאוד. הוא ירד מהמיטה והוריד לו את כל הטקים. הוא שם את ודים קיפוד על ידו ושאל אותו, מה יש לך? אנחנו קומרד, לא? נו בוודאי, אין ודים. אבל עצוב להיות פה יומת, אני צריך לחזור הביתה. ממושקה ופפושקה שלי מחפשים אותי ודואגים לי. אני מבין, אמר גנה, אני מבין אותך. לפעמים גם הממושקה והפפושקה שלי מחפשים אותי ודואגים לי. הוא לקח את ודים החוצה והוריד אותו לרצפה. שלום גנה. לא, זרק
אמר ודים, והתחיל ללכת. שלום, ודים קיפוד, אמר גנה. תמסור דרישת שלום לממושקה ולפפושקה שלך, יפה ימת, ותחזור לשחק איתי. ודים התחיל ללכת, ופתאום הסתובב וצעק לגנה. תודה ביד וודקה, טק, יפה ימת. נו, בבקשה, נו, פקע. אמר גנה, פקע, טק. הוא עמד והסתכל, ודים קיפוד הלך והלך. ואז הוא פתאום פגש את הממושקה והפפושקה שלו. והם אמרו לו, נו, טק, איפה היית ידפו ימת? ומה זה כל הטקים הקטנים שעשית פה? זה גועל נפש. מה זה? תלך מיד לחדר שלך, ואין ארוחת ערב. טוב, אמר ודים קיפוד, טק, והלך הביתה. אמר הסיפור.